היום נלמד על אפשרות קווי סרגל בתוכנת OneNote 2010. מה הם קווי סרגל? קווי הסרגל מגיעים במטרה לסייע לנו בהדמיית הדף הווירטואלי לדף אמיתי. לדוגמה, הוספת שורות, משבצות וכדומה. כך נוכל לכתוב ולצייר בתוכנה בדומה לדף אמיתי הכולל את הסימונים עליו. על מנת להוסיף את קווי הסרגל, יש תחילה לפתוח את תוכנת OneNote 2010. כעת, יש לעבור ללשונית תצוגה. בלשונית התצוגה, נלחץ על כפתור קווי סרגל. כעת, נוכל לבחור בין כמה סוגים של קווי סרגל המוצגים במסמך. לדוגמה, מחברת. ניתן לראות כי המסמך הרגיל הפך כמעט זהה למחברת אותה אנו מכירים מחיי היום יום. אפשרות נוספת היא אפשרות של הוספת קווי רשת, בדומה לתוכנת אקסל או למחברת משבצות. על מנת להוסיף אפשרות זו, נלחץ על קווי סרגל, ותחת אפשרות קווי רשת נבחר בסוג המשבצות הרצוי. ניתן לראות כי המסמך השתנה כעת לדף משובץ. אפשרות נוספת היא אפשרות שינוי הצבע של קו הסרגל או קו הרשת אותו הוספנו. לשם כך נלחץ על קווי סרגל. הוא נבחר בצבע קו כלל. כאן נוכל לבחור בצבע המועדף עלינו להצגת הריבועים או השורות המוצגים על המסמך כעת. כך ניתן להוסיף קווי סרגל או קווי רשת בתוכנת OneNote 2010. עד כאן להיום והמשך עבודה נעימה.